בעזרת השם נמשיך את, את הסיפור שאנחנו חזים בו, מעשה מבין מלך ובין שפחה שנתחלפו. ושבוע שעבר דיברנו שהבן מלך האמיתי הוא נמצא בבית של האדם היער, והבית הוא בין שמיים, תלוי בין שמיים וארץ. ושם בבית בלילה הוא שמע קולות מאוד מאוד מפחידים והוא נבעל מאוד, ואחרי שהוא קצת נרגע והתיישבה עליו דעתו והוא התחיל להקשיב לקולות האלה, הוא ראה שהקולות האלה זה בעצם ניגונים מאוד נפלאים, ויש כזה תענוג בניגונים האלה שהוא אמר, אני לא רוצה ללכת מפה בכלל, אני רוצה לי, כל החיים שלי להיות פה, כי זה יותר גדול מכל תענוגי העולם הזה, ויש לנו פה אכילה ושתייה, לא חסר לנו כלום, ויש כאלה תענוגים, אז לא צריך ללכת לשום מקום. ואז כשאדם היער הגיע, הוא שאל אותו מה זה, מה זה הניגונים האלה. הוא אמר לו שהניגונים האלה זה שהחמה עושה מלבוש ללבנה, והחיות שביער יש להם הכרת טוב ללבנה, כי היא מאירה להם בלילה. ואז כשהם שמחים שיש מלבוש חדש ללבנה, ואז הם עושים את הניגון הזה. שבוע שעבר כבר דיברנו על הקטע הזה, נסכם את זה בקצרה, זה יסודות מאוד מאוד עמוקים שרבנו בדרכו הקדושה הוא מוריד, מגלה לנו, מעביר לנו דרך הסיפור למעשה את כל סודות הבריאה בתוך הסיפור. היסוד הראשון שדיברנו שבוע שעבר זה שדבר ראשון, שאדם לפעמים חווה חוויות מאוד לא נעימות, פתאום הוא מזדעזע, קורה לו משהו בחיים, זה יכול להיות משהו חיצוני, משהו בתוכו, בתוך הפנימיות שלו. וברגע שקורים דברים לא נעימים, איזה סוג של צמצום, של המעבר שאדם עובר, הוא מזדעזע מזה. הדבר הראשון, התגובה הראשונה של האדם זה זעזוע. אבל אומר רבנו, תמתין רגע, תמתין כמה דקות, תמתין קצת בשקט, ואז אחרי זה פתאום מגלים שיש פה ניגונים נפלאים מאוד. וזה הדבר שבכל צמצום, בכל הסתרה, בכל ביזיון, כל כישלון שאנחנו עוברים, בפנימיות שלו יש אור, אור, אור מאוד מאוד גדול, אור גנוז מאוד מאוד גדול, שהדרך שהקדוש ברוך הוא מוריד את זה לעולם, זה בדרך של ההלבשה, בדרך של הסתרה. כשאדם זוכה להקשיב לבעצם מה קורה פה, פתאום זה הכל מתהפך לנעימות מאוד גדולה. אבל לנו מאוד קשה היישוב הדעת הזה. היישוב הדעת, כי זה קל להגיד את הדברים האלה, אבל כשזה קורה במציאות, זה יכול להיות, פתאום דברים מאוד חריפים בחיים של אדם מתרסקים. אדם, דוגמה, אדם מאבד את כל הפרנסה שלו. אדם מאבד, קורה משהו בתוך הבית, בתוך המשפחה, קורה לאדם משהו. כשזה קורה, זה באמת זעזוע מאוד גדול. לכן, אנחנו, אין לנו את הכוח, אין לנו את הכוח, באמת להפוך את כל הצעקות הנוראיות, להפוך את זה לניגונים. אז רבנו כותב, בלקוטי מרן, רבנו אומר שזה אחד מהיסודות של ההתקשרות עם הצדיק, זה הנקודה הזאת. מדוע? כי הצדיק, עליו נאמר, הוא משה ניגש אל הערפל אשר שם האלוקים. הערפל זה הצעקות, זה הפחדים, זה המשברים שאנחנו עוברים בעולם הזה. ובאמת בתוכו הקדוש ברוך הוא נמצא. ועד רבה, כתוב בספרים הקדושים שיש משברים גדולים, אז יש אור גדול. גנוז בתוך זה אור מאוד גדול. אבל לנו אין את הכוח להכיל את זה ולחכות ולהמתין. אנחנו מפחדים, אנחנו נבלים. ובמציאות היומיומית זה לפעמים דברים מאוד קשים שקורים. אבל בכוח ההתקשרות עם הצדיק, הוא נותן לנו את הכוח, הצדיק נותן לנו את הכוח להמתין לזה. זה אחד הבחינות שמקבלים מהצדיק. כי העבודה, בכמה מקומות, בלקוטי מוהר"ן, רבנו הוא מדבר על הנקודה הזאת, שהצדיק, הוא עובר את כל הצמצומים האלה ומגלה את האלוקות שבתוך זה. בתורה, חלק שני, אז רבנו אומר בלשון הזאת, שהצדיק ממשיך, מגלה או ממשיך רוחניות אלוקות בתוך הצמצומים. להמשיך רוחניות אלוקות בתוך הצמצומים זה לגלות את האור הגנוז שיש בתוך הצמצומים. זה לגלות שבעצם כל מה שהשם עושה זה הכל לטובה, וזה גם היה כוונת, זה היה גם המשמעות שרבי עקיבא היה אומר, כל מה דוד נחמד על תאו אביד, בכל מעשה יש טוב גנוז, ואנחנו צריכים לגלות את הטוב הגנוז בתוך הדבר. אבל אנחנו לא יכולים לעשות את זה, אין לנו את הכוחות הנפשיים לגלות את זה. אבל מכוח ההתקשרות עם הצדיק הוא מאיר בנו, זה נקרא בסוד העיבור, שהנשמה של הצדיק מאירה בנו את הבחינה הזאת. היום זה,
אתמול דיברתי עם איזה יהודי שעובר עליו מה שעובר עליו. אז אמרתי לו, אתה יודע, עד לפני כמה חודשים, כל העניין של התקשרות לצדיק זה היה עצה טובה, עצה גדולה מאוד בעבודת השם. היום זה כבר לא עצה בעבודת השם. פיקוח נפש כפשוטו. זה כבר כמעט רואים. מאז שהתחילה הקורונה, קורונה זה קטר. מי ששותה בירה, שיקפיד לשתות בירה קורונה. זה, אומרים שזה ממתיק את הקורונה, ששותים את הבירה קורונה. כל הקורונה זה הקטר. הקטר זה ההנהגה מעל השכל, מעל ההבנה שלנו שיורדת לעולם. באמת, אם נוכל להקשיב לפנימיות, אז אנחנו נראה שבאמת אור גדול יורד. יורד באמת אור הכתר. עכשיו, למעשה, באור שם אנחנו רואים אין סוף רחמים על, על עם ישראל בכל המהלך הזה, ורק רואים רק התחזקות. מי שיודע, מי שממתין ומסתכל על זה, מחפש את הפנימיות, הקורונה, ברוך השם, עשתה אין סוף בעלי תשובה, וגם אנשים שכבר, ברוך השם, בתוך הדרך, רק מתחזקים, רק עולים, כי זה יורד אור גדול בתוך מלבוש, בתוך המלבוש הזה. אז זה היסוד הראשון שרבנו אומר. הנקודה השנייה שרבנו אמר, שכל הצעקות האלה, השורש, המקור שלהם זה שהחמה עושה מלבוש ללבנה. דיברנו שבוע שעבר שעניין המלבוש שהחמה עושה ללבנה זה השגות, הנהגה ואור חדש שיורד לעולם. זה נקרא מלבוש של החמה ללבנה, ובשורש העליון זה ייחודים, זה נקרא ייחודים בעולם האצילות. החמה זה נקרא אור התפארת, והלבנה זה המלכות, השכינה, והתפארת זה בחינת הקדוש ברוך הוא בעצמו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא בעצמו מאיר להנהגת העולמות כל פעם מלבושים חדשים, זה אור חדש. וזה כלל גדול בבריאה, כלל גדול בבריאה, שהבריאה כל הזמן משתנית וכל הזמן מתחדשת. לכן אדם לא יודע מה ילד יום. אתה לא יודע, אי אפשר לדעת מה מחר הולך להתחדש בעולם. הולך להתחדש אור חדש, ואז מלבוש חדש וצמצום חדש, וצריך לעבור את כל המהלכים הזה. בעל הסולם כותב, הוא שואל, מה זה הגדרה של חיים? מה זה הגדרה? תגיד במשפט אחד או בחצי משפט, מה זה חיים? זה לא דבר מאוד יפה, בעל הסולם אומר, חיים זה שינוי. זה המושג חיים. שכל הזמן הדברים משתנים. דומם הוא לא חי, הוא לא משתנה. וגם מה שאנחנו רואים שינויים בו, זה בגלל ניצוץ של חיות שיש בו, בדומם. לצמח יש לו כבר דרגת חיות יותר גבוהה. לכן אנחנו רואים שצמח גדל, צמח משתנה. יש בדרגת חיות יותר גבוהה מהצומח, זה הבעל חי, יש לו תנועה כבר, הוא משמיע קולות. וכמובן שהאדם זה התכלית של הבריאה. אז כל דבר שני, כל המושג חיים זה שינוי. לכן אנחנו צריכים לדעת שגם בעולם שלנו, במציאות שלנו, בחיים שלנו, כל הזמן דברים משתנים. לפני כמה זמן, מישהו שאל אותי, אמר לי, תראה, אני לא יודע, כל העניין של זה, הוא ברור השם, הוא מתחזק, מתקרב. אמר, אחד הדברים שנשמע לו מוזר, זה כל העניין של תורת הגלגול. שיש גלגולים. אדם נפטר, חזר לעולם לתקן. ברור שזה זה דבר פשוט על פי התורה והקבלה, שיש את הגלגולים. אבל בתחילת דרכו, זה היה לו ספקות. אז אמרתי לו, עד שאתה מסתפק, אם יש גלגול שאדם נפטר ואדם נולד עוד פעם מחדש, תסתכל בחיים שלך כמה גלגולים עברת. אמרתי לו, אתה תראה שלפני 10-15 שנה היית בכלל אדם אחר. היית במקום אחר, מחשבות אחרים, רצונות אחר. תראה, זה לא כאילו נפטרת ונולדת מחדש? אז הוא הסכים שבגלגול הזה ודאי יש כמה גלגולים. אז האדם מסתכל לעצמו, יראה שיש ודאי כמה גלגולים בגלגול הזה. אז אמרתי לו, מכאן תבין, אז מה הבעיה? זה אדם עבר עוד מהלך של פטירה. אז זה העניין של השינוי, והשינוי בשורש העליון שלו נובע מזה שהחמה עושה כל פעם מלבוש חדש ללבנה, ובאמת זה טובה גדולה מאוד. כי באמת מה המשמעות העמוקה של זה? כמה מלבושים, אנחנו אוהבים לחשוב, לחקור, אז כמה מלבושים החמה מכינה ללבנה, הכינה ללבנה, עוד לא נתנה לה, אבל כמה יש מוכנים? אז כי זה, אתם יודעים, שיש בייצור בגדים, אז מכינים מחסנים. אז במחסן למעלה, כמה מלבושים בעצם החמה הכינה ללבנה, כדי להעביר לנו? מה אתם אומרים? אין סוף. מה שאנחנו לא יכולים להבין את זה, שבאלף השביעית והשמינית ועד אין סוף, כל הזמן יהיה רק חידושים וחידושים וחידושים, והמוח האנושי לא יכול להבין את זה. זאת אומרת, רגע, הקדוש ברוך הוא הכין חידוש, או מלבוש חדש, שזה התחדשות, זה חיות חדשה, זה מציאות חדשה, בעוד 3 מיליארד שנה? יש כזה דבר? מה התשובה? כן.
גם עוד 4 מיליארד שנה, עד אין סוף. המחשבה האנושית לא יכולה אפילו לתפוס את זה, את כל המציאות של הבריאה. אז הבן אומר, אבל עכשיו יש לנו את הניסיון, יש לנו את הקושי וההתמודדות, כי לעתיד לבוא, המלבוש ירד ברחמים, לא בצמצום ובדין. הדין עתיד להתבטל מן העולם, שיבוא משיח צדקנו, ואז, אחרי יום הדין הגדול והנורא, שכתוב בחז"ל, אז הקדוש ברוך הוא כבר הכל יתהפך להיות רק רחמים. אבל עכשיו שאנחנו בזמן העבודה, אז זה יסוד מאוד גדול לדבר הזה, זה לשמוע את הניגונים שיש בתוך כל ההסתרות וכל הצמצומים. וזה תמיד צריך ללכת עם הנקודה של רבי עקיבא, היה אומר, כל מן דעביד רחמנא לטב עביד. להשתדל לראות, אפילו שאני לא מרגיש בלב כרגע טוב ממה שקורה לי, אבל אם אפשר, תודה לו הקדוש ברוך הוא. תודה, למה? כי ההודעה שאנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, אפילו שזה שכלית ולא רגשית, זאת אומרת, אין לנו השבה ללב, אנחנו לא מרגישים את הטוב, אנחנו מאמינים שיש פה טוב, אנחנו לא מרגישים את זה, אז בזה אנחנו כבר מתחילים להתחבר עם הטוב הפנימי. אני אספר סיפור, היה לי ידיד טוב שנפטר לפני כמה שנים, חלק אולי כבר הם גם מכירים אותו, היה לפעמים אפילו מגיע לשיעורים, הוא היה זמר, אברהם אבוטבול, מי שזוכר, אז הוא קיבל את המחלה בתוך תקופה יחסית קצרה, 3-4 חודשים הוא נפטר מהמחלה, הוא קיבל את זה בהתקפה מאוד חזקה. בראש השנה האחרון של חייו, הוא נפטר אחרי סוכות, בראש השנה האחרון של חייו, שחזרנו, הוא כבר כמובן לא יוכל לנסוע, כבר היה מחובר למכשירים, בהדסה עין כרם, כשחזרתי מאומן, ישר אמרו לי, תבוא מיד לזה, תבוא מיד לאברהם, זה נראה כבר הזה, הרגעים האחרונים. אז שהגעתי אליו, אז הוא אמר לי שהוא רוצה לדבר איתי לבד. נשארנו לבד בחדר, אז הוא אמר לי, אתה יודע מה היה לי בראש השנה הזה? אמרתי לו, מה? הוא אומר, הקדוש ברוך הוא לימד אותי תורה. אמרתי לו, מה, איזה תורה הוא לימד אותך? אז הוא אמר לי, הקדוש ברוך הוא לימד אותי שבכל דבר ודבר שאני אסתכל בטוב הגנוז בתוך הדבר. זה התורה שהקדוש ברוך הוא לימד אותו. למרות שהוא היה כמובן עם הרבה תרופות, הרגעה וקצת זה, אבל נראה לי שזה היה אמיתי. היסוד הוא ודאי אמיתי. היסוד הוא ודאי אמיתי שאנחנו תמיד צריכים לחפש את הטוב הגנוז בכל דבר, ואז הופכים את זה לניגונים. אז הם רצו להישאר, בן מלך אמיתי רצה להישאר בבית. כשאנחנו נמצאים בערת הצדיק, הבית של הצדיק, דיברנו לפני שבועיים, שהבית של הצדיק זה הבחינה שעולים לבית של הצדיק, זה רבנו מסביר בלקוטי מוהר"ן, זה נקרא בסוד העיבור. לפעמים הקדוש ברוך הוא לוקח את הנשמה שלנו ומעלה אותה למקום מאוד גבוה. בשעה שיש את העלייה של הנשמה, האדם מרגיש מאוד טוב. הוא אומר, פה יושב כי הביתיה, לא רוצה לעזוב את המקום הזה. הכי טוב זה להיות. כשעולים בסוד העיבור, זה האדם מרגיש רוחניות, ואז גם היצר הרע מתבטל. זה הגן עדן, זה ניצוצות של גן עדן שאדם מרגיש את ההערה של הצדיק. הרבה פעמים אנחנו מרגישים שנוסעים לאומן, זה לא חייב דווקא להיות שם, יכול להיות גם פה, אבל לפעמים הצדיק מעלה את הנשמה שלנו, ואז האדם שנמצא בזמן הזה אומר, מה, אני לא רוצה לצאת מפה, זה גן עדן, אני בגן עדן, מי רוצה עכשיו לחזור הביתה ולחזור לארץ ולחזור לכל הצמצומים ולכל מה שקורה? אבל יש כפייה דתית, כופים עלינו את הירידה, כופים עלינו את הירידה הזאת שלעבור את זה. אז כתוב, הרבה כתוב בספרים הקדושים, למעשה המקור זה כבר, רבי שמעון כבר כתב את זה בזוהר הקדוש. באמת, אם אדם הרגיש את הטעם ואת האור ואת הנועם של להיות עם הקדוש ברוך הוא, ועם הצדיק, ולהיות בתורה ולהיות בתפילה, הוא מרגיש את הנועם של הרוחניות. אנחנו רואים הרבה פעמים שזורקים אותנו מזה. למה באמת עושים לנו את זה? הרי זה לכאורה זה קושייה שלה להנהגה של הקדוש ברוך הוא. הרי אתה אמת, התורה אמת, הצדיק אמת. נו, אני רוצה להיות פה. אני רוצה לבחור את האמת. מה כתוב? כתוב בתורה, הוא בחרת בחיים. אני בוחר בחיים. למה צריך להיות מציאות כזאת? ואנחנו רואים, אמרתי שהחילונים אומרים שהדתיים עושים כפייה דתית. זה לא נכון. אנחנו עוברים כפייה דתית, עלינו כופים כפייה דתית, מה? לרדת. כל הירידות זה כפייה דתית. אנחנו לא רוצים באמת, אנחנו באמת לא רוצים לרדת. כופים עלינו את כל המציאות הזאת. אז השאלה באמת, מדוע? מדוע הקדוש ברוך הוא ככה מנהיג את העולם? זה למעשה, רבי שמעון בר יוחאי כותב את זה בזוהר הקדוש. זו שאלה שרבי שמעון אומר את הדבר הזה. הוא אומר רבי שמעון, שבאמת אם האדם היה כל הזמן
בבחינה של העלייה הזאת, בנועם הזה, והיה כל מקור... ודאי שהיה לו טוב, זה גן עדן. אדם היה, זה נקרא הכניסה לגן עדן. אבל מה? האדם לא יכול לעבוד את עבודתו שצריך לעשות בעולם הזה. והעבודה, עיקר העבודה זה תיקון המידות וההתגברות על התאוות. אין מידות רעות, בזמן הזה אין מידות רעות, ועדיין שאין תאוות, יש עונג פי אין סוף מכל תאוות העולם הזה. אדם אין לו אותה באותו זמן, אדם לא מתמודד במציאות הזאת. והקדוש ברוך הוא, אדרבה, תכלית כל הבריאה זה ההתמודדות שלנו פה. לכן הקדוש ברוך הוא מסלק ומוריד אותנו, מסלק את האור שלו מאיתנו ומוריד אותנו, כי אביא את התהילה מגושי אפר קורצי חומר. מישהו בבחינת אפר וחומר, שזה כל התאוות, כל המידות של העולם הזה, הקדוש ברוך הוא אומר, מה זה אביא את התהילה? אביא את זה לשון תאווה. הקדוש ברוך הוא מתאווה לצעקה, לתפילה, לעבודה שלנו. בבירור הזה יש, הקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל, אבל מה זה תאווה? תאווה זה המקום העוצמתי של האהבה, זה יותר מאהבה, זה דרגה גבוהה מאוד בבחינת האהבה. אז הקדוש ברוך הוא מתאווה לתפילתם, לצעקה, לעבודה שלנו. מתי? גושי אפר וקורצי חומר. יש לשון באור החיים הקדוש בפרשת קורח, האור החיים הקדוש אומר שם לשון נפלאה מאוד, זה כמעט זה. שמעתי מאחד הצדיקים שהוא אמר שהיו תלמידי חכמים צדיקים שפעם בשבוע קוראים את האור החיים הקדוש הזה. זה בפרשת קורח, על הפסוק שמשה רבנו מתפלל לקדוש ברוך הוא, ומבקש לנו שיסלח, שלא יכעס על כל עם ישראל בגלל קורח. אז הוא אומר, אומר בלשון הזאת, אל אלוקי הרוחות לכל בשר, האיש אחד הכתב על כל העדה תקצוף, זה הלשון בפסוק. אז אור החיים הקדוש שם שואל שאלה, מדוע הקדוש ברוך הוא, מדוע משה רבנו העריך בלשון, אל אלוקי הרוחות לכל בשר? למה העריכות? למה הוא לא אומר לו, אלוקים? אל הרוחות. מה זה הלשון הארוכה הזאת? אז אומר אור החיים, אומר שם שני תירוצים. בתירוץ השני אומר דבר נפלא מאוד אור החיים הקדוש. הוא אומר, פנה משה רבנו לקדוש ברוך הוא בדבר שהוא יודע שהוא חפץ בו ביותר מהכל. אומר, מה זה? אומר, לקדוש ברוך הוא יש דרגות של תענוג מהבריאה. אומר, המדרגה הראשונה מלמטה למעלה זה השיר והשבח העולה מפי המלאכים. זה הדרגה הראשונה. מעל זה, השיר והשבח והתפילה אשר הצדיקים בגן עדן משבחים את הקדוש ברוך הוא. זה הדרגה מעל המלאכים. אומר, ועליון מהכל זה השיר והשבח והתפילה הבאה מהנשמות אשר הם פה בעולם הזה, שהם בתוך בשר. וככה הלשון שלו אומר, והבשר אומר ככה, והגוף מונעם מלהכיר ולאהוב אותו, והם מתעצמים באהבתו, כי כל זה צריך להתעצם. אומר, והם מתעצמים באהבתו, וזה עליון וחשוק אצל הבורא למעלה מן הכל. אז אמר משה רבנו, ידע את זה, אז אומר אור החיים הקדוש, אז אמר לו, אל אלוקי הרוחות לכל בשר. הרי מתי השמחה הכי גדולה שלך? שהנשמות והרוחות בתוך הגוף, בתוך הבשר. ואם אתה תשמיד אותם ותגזור עליהם חס ושלום גזרות של לחלות אותם מעל פני האדמה, כמו שהקדוש הוא רוצה לעשות במחלוקת קורח, אמר משה רבנו, מי ייתן לך את התענוג הזה שהנשמות האלה ישבחו אותך? ומיד צלח הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. ככה אומר אורחם הקדוש. משה רבנו, ככה אומר אורחם, משה רבנו פיתה וריצה את הקדוש ברוך הוא בדבר שהוא יודע שהוא הכי רוצה. הוא אמר לו, לא כדאי לך להפסיד את התענוג שלך. אני אומר, זה בשבילך, לא בשביל עם ישראל. אז זה משה רבנו, הצדיקים יודעים להתפלפל עם הקדוש ברוך הוא. אבל הלשון הזאת היא, והנשמות בתוך הגוף, והוא מונעה מלהכירו, והם מתעצמים באהבתו, וזה עליון וחשוק אצל הבורא למעלה מן הכל. כשהייתי את אור החיים הקדוש, נזכרתי באיזה סיפור. הסיפור הוא סיפור ידוע, רק פרט אחד בסיפור לי התחדש לפני כמה חודשים. זה דיס של ילדים. זה סיפור אמיתי, זה שרב שלמה קרליבך סיפר את זה, על יוסלה קמצן קדוש. סיפור ידוע, יוסלה קמצן קדוש. זה היה בקרקוב, זה היה שם קהילה יהודית מאוד חשובה בקרקוב, ויוסלה אדם עמיד, כל החיים לא רצה לתת שקל לצדקה. אחרי פטירתו, התגלה
שבעצם כל החיים הוא תרם בהסתרה. אז בקרקוב, שהם שמעו את זה, הם מאוד ביזו אותו בהלוויה שלו. יומיים לא רצו לקבור אותו בכלל, מרוב שהם כעסו עליו. עד שהרב פסק, הרב של קרקוב, הוא פסק שחייבים איזה, חייבים לקבור אותו. לנו יש מצווה של קבורה, אם מה שמגיע לו כבר יקבל. ואז קברו אותו אחרי יומיים, והיה זה, ביזיון מאוד גדול. לאחר כמה ימים, זה היה לקראת שבת, גילו את כל האמת, והרב של קרקוב בשבת אמר שבגלל שהם ביזו אותו, אז הוא אמר שכולם, הוא גזר תענית, כולם קיבלו על עצמם תענית, שביום ראשון הם קיבלו על עצמם תענית לחפר על זה שהם ככה ביזו את יוסלה, כמצד הקדוש. ביום ראשון בבוקר בא הרב של קרקוב ואמר, אין תענית, בוטלה התענית. שאלו אותו למה, הוא אומר, יוסלה בא אליי היום בלילה בחלום. ואז הוא אמר לי, תראו, אתם, אין שום הקפדה ואין שום טענה כנגדכם בשמיים, כי אני ביקשתי מהקדוש ברוך הוא, עד שאני לא נקבר, רק בזיונות. והקדוש ברוך הוא קיים בי, רצון יראה ויעשה. אז לכן, אין לכם טענה. אז הוא אמר לו, אבל אתה יומיים זה, יומיים היית מוטל בביזיון. הוא אומר, לא הייתי מוטל בשום ביזיון. האבות היו איתי, כל הצדיקים היו איתי. אז ככה, שלא היה לי שום ביזיון, לא היה לי שום צער, אין שום טענה כנגדכם. אז הרב סיפר שהוא ראה שיש את רצון, יוסלה מדבר איתו. אז הוא אמר לו, יוסלה, איפה אתה למעלה? תספר לי. אז הוא אמר לו, תראה, אני נמצא בגן עדן יחד עם האבות הקדושים. אבל לספר לך מה זה להיות בגן עדן עם אבות הקדושים, אני לא יכול לספר לך. כי בעולם הזה אי אפשר להבין את המהות של גן עדן. את השמחה ואת העושר ואת התענוג של גן עדן, שהנשמה בתוך גוף היא לא יכולה להבין את זה. אז אמר לו, זה אני לא יכול לספר לך, אבל הוא אמר לו, יוסלה, וזו התוספת שהתחדשה לי בזה. אבל יוסלה אמר לו, אבל אתה יודע, אני רוצה להגיד לך משהו. בליל שישי, יום חמישי בלילה, אני אגיד לך משהו, חסר לי משהו. יש לי איזו נקודה שחסר. הוא שאל לו, מה חסר לך? ללכת מתחת לדלתות של האנשים, לתת להם את הכסף. בגן עדן כבר לא צריך את זה. זה כבר בגן עדן אין צדקה של לעניים. אז הוא אמר לו, אבל זה, תדע לך, גם בגן עדן חסר לי את הנקודה הזאת. כששמעתי את הסיפור הזה, היה לי התחזקות מאוד גדולה, מה זה מצווה בעולם הזה? זה כל כך יקר ערך, אדם מתחזק במשהו בעולם הזה, בפרט אם זה במסירות נפש, גם רואים את הנקודה של הנתינה לזולת, כמה כל כך יקר שכביכול אפילו בגן עדן יש איזה, את זה אי אפשר כבר לקיים, אז זה כבר אי אפשר לקבל בגן עדן. אז צריך לכתוב את זה פה, את הדבר הזה. עוד אני אספר עוד סיפור אחד, ששמעתי את זה אתמול, מידי טוב שלי, הוא סיפר, הסיפור הזה נאמר, סופר על ידי הבן, שקראו לו רבי דוד מרימינוב, הוא היה צדיק מאוד גדול, הוא היה הבן של הבני שכר, רבי דוד מרימינוב. והוא סיפר את הסיפור הזה, אמר שכשהאביב כבר היה ממש לפני הפטירה, אז ישבו סביבו, ואדם מאוד גדול היה בני שכר, מי שמכיר קצת היה אדם מאוד קדוש. ואז בשלב מסוים הבני שכר סימן לכולם לצאת מהחדר, הוא רוצה להישאר לבד. הרבי דוד מרימינוב סיפר, אני פה עברתי על זה, על כיבוד אב, הייתי חייב להישאר שם. הוא אומר, הסתתרתי, אבא לא שם לב, הסתתרתי שם, ואז אני שומע שאבא שלי אומר, ברוכים הבאים פמליה של מעלה. הוא אומר, אני, רבי דוד מרימינוב סיפר, אני כל כך נבהלתי, שמעתי את זה, אמרתי, פמליה של מעלה פה, ברחתי בחדר, יצא מהחדר. הוא אומר, בינתיים הגיע זה, שמואל היה סוחר של צמר, אחד החסידים של הבני שכר. הוא צעק שם בקול גדול, אני חייב להיכנס, אני חייב להיכנס לרבי. אמרו, איך אתה יכול להיכנס? בפרט רבי דוד מרימינוב כבר ידע כבר מה הולך שם. הוא אומר, פמליה של מעלה. אז הוא אמר לו, שמואל, אתה לא יכול להיכנס. הצדיק הזה, לפני פטירתו, אתה לא יכול להיכנס. הוא ביקש גם שניצא. הוא אמר, לא, אתה לא, יש לי כזאת בעיה, אני חייב לראות אותו, זה פיקוח נפש לראות אותו. אז הוא התחיל לצעוק. אז כמובן שאף אחד לא התכוון לתת לו להיכנס, אבל הבני שכר שמע את הצעקות שלו, אז הוא הורה להם, הוא אמר להם, תכניסו אותו. תכניסו את שמואל, הסוחר של הצמר. אז השמואל של הסוחר של הצמר נכנס, אמר לו, הרבי, אני קניתי הרבה צמר,
במחיר מאוד יקר, כי אמרו לי שיהיה רווח גדול, המחירים ירדו של הצמר, מה אני עושה? אז אמר לו, תמתין עוד, אמר לו איזה 3-4 חודשים, תמתין עם הצמר, ואחר כך יהיה לך הצלחה גדולה מאוד. ודיבר איתו, הקשיב לכל הבעיה, ודיבר איתו ביישוב הדעת, והוא יצא ואחרי זה הוא נפטר, אבני שכר. אז הרב דבן מרמינוב, הבן שלו אמר, שפמליה של מעלה הגיעו לקבל את פניו. אבל יהודי צריך עכשיו איזה חיזוק, איזה עצה, אז הוא אומר לפמליה שבאללה, בבקשה תמתינו. יש לי עוד דקה אפשרות לחזק איזה יהודי, אני חייב לחזק אותו. זה לימוד מאוד גדול, מה אנחנו יכולים לפעול פה בעולם הזה, בדברים שלכאורה לפעמים נראה לי, היצר רע מכה לנו את זה, אבל באמת כל מצווה, כל מעשה טוב, מה אפשר להשיג בזה? אז לכן האדם היער, שזה מרמז על העניין של הצדיק, הוא אומר לבן מלך, אתה לא יכול להישאר פה, כי פה אתה לא תגיע לתיקון שלך. בלי ירידה לתוך הצמצום, לתוך ההתמודדות, לתוך הקושי, אתה לא תגיע לצמצום, להתנהגות שלך. אז הוא אמר לו, אני אתן לך כלי. והכלי הזה, זה שאתה תשים אותו על איזושהי בהמה, מיד היא תתחיל לנגן את הניגונים האלה ששמעת. מה ששמעת פה, את הניגונים המופלאים האלה, היא תתחיל לנגן את זה. שאל אותו, ולאחד אני אלך? אמר לו, תלך למקום שנקרא המדינה טיפשית והמלך חכם. ותחפש את המקום הזה, וברגע שאתה תמצא את המדינה הטיפשית והמלך חכם, שם התיקון שלך, להגיע למקום הזה. שאל אותו, ובאיזה כיוון אני אלך? הצביע לו איזשהו כיוון ואמר לו, תלך בכיוון הזה. ברוך אתה, אדוני, מלך העולם שהכל נהיה בדיוק. והלך עם הכלי. הוא קיבל ממנו את הכלי, ששמים את הכלי הזה על בהמה, היא מתחילה לנגן ניגונים מופלאים מאוד. והלך בדרך והוא חיפש איזה בהמה. כשהוא התקרב למקום יישוב, מצא שם איזה בהמה, הניח עליה את הכלי והתחילה לנגן את הניגונים האלה, המופלאים. והיו הולכים ובאים עד שבאו אל המדינה הנ"ל. אותה מדינה שנקראת המדינה הטיפשית והמלך חכם. והיה לה חומה, ואי אפשר להיכנס אליה כי אם בשער אחד, וצריך להסתובב הרבה פרסאות עד שהם מגיעים לשער הזה. וכשהם הגיעו לשער הזה, לא נתנו להם להיכנס למדינה. אמרו להם, מהיות שהמלך של המדינה מת, ונשאר הבן מלך, ואמר שעכשיו התחלף השם של המדינה. השם האמיתי של המדינה זה נקרא המדינה טיפשית והמלך חכם. ועכשיו התהפך השם ונקראת המדינה חכמה והמלך טיפש. והמלך של עכשיו ציווה שאין מניחים לשום אדם להיכנס למדינה, רק מי שייכנס, שמוכן לקבל על עצמו, להחזיר את השם לקדמותו. רק מי שיוכל להחזיר את השם לקדמותו, שהמדינה תיקרא, המדינה טיפשית והמלך חכם, רק הוא יכול להיכנס למדינה הזאת. הוא לא ידע איך לעשות את זה, לכן הוא לא יכל להיכנס לשם. ואז, שעוד שהוא מסתובב בחוץ, פגש אדם אחד שהיה רוכב על סוס, ורצה להיכנס, וגם לא נתנו לו להיכנס. גם אותו אדם רצה להיכנס למדינה ולא נתנו לו להיכנס. בינתיים הוא ראה אותו עומד לידו, הבן מלך ראה אותו עומד עם הסוס לידו. מה הוא עשה? לקח את הכלי ושם את זה על הסוס. והתחיל הסוס לנגן ניגון הנפלא מאוד מאוד, שזה טענו כל כך גדול. הוא ביקש מאוד, האדם של הסוס, שימכור לו את הכלי. הוא אמר לו, תן לי, אני מוכן לתת לך כל ההון שבעולם, תן לי את הכלי הזה. אמר לו, מה אתה יכול לתת לי בעד כזה כלי נפלא? איזה סכום אתה יכול לתת לי כזה כלי? אמר לו, האדם על הסוס אמר לו, ומה תוכל אתה לפעול עם הכלי הזאת? הרי כל זה רק תעשה הצגות, רק קומדיה תעשה. רק תעשה דינרים. אבל אני יודע הדבר שיותר טוב מהכלי שלך. דהיינו שאני יודע הדבר שקיבלתי מאבות אבותיי, והדבר הזה זה נקרא להיות מבין דבר מתוך דבר. היות שאני יודע דבר כזה שקיבלתי מאבות אבותיי, שיכולים להיות על ידם מבין דבר מתוך דבר, שכשאחד אומר איזה דיבור באלמה, יכולים על ידי הקבלה שיש לי להבין דבר מתוך דבר. ועדיין לא גיליתי זאת לשום אדם בעולם.
ואני אלמד אותך את הדבר הזה, איך להיות מבין דבר מתוך דבר, ואתה תיתן לי את הכלי שלך. נתיישב הבן מלך וחשב, אמנם הכלי הזה זה דבר מאוד נפלא, אבל מה אני יכול לעשות עם זה? ועדיף שאני אהיה באמת מבין דבר מתוך דבר, והוא נתן את הכלי הזה לאותו אדם, והוא באמת לימד אותו. ולימד אותו את היסוד הזה של את הקבלה הזאת שהיה בידיו, איך להבין דבר מתוך דבר. רבנו בדרכו הקדושה, הכל זה רמזים. כמובן שהכל זה רבנו מרמז על דברים רוחניים. רבנו אומר שהיה בבית של אדם היער, הוא קיבל מאדם היער, קיבל מדי כלים לרדת לתוך המציאות ולהתחיל להתמודד כדי לתקן. הדבר, הדרך הראשונה, הצעה, הכלי הראשון שהוא קיבל זה הכלי הזה, להפוך את השאגות, את הקולות של הבהמות, להפוך את זה לניגונים נפלאים. זה הרמז שהרבנו מרמז פה, שהדבר הראשון שאדם צריך זה לראות איך הוא מתמודד עם הנפש הבהמית. הנפש הבהמית זה תאוות העולם הזה, זה רצונות העולם הזה, זה הרגשות של העולם הזה. וככל שאנחנו מחוברים עם התאוות ועם הרגשות ועם הרצונות של העולם הזה, רבנו אומר שם שולט כוח המדמה. ובשיחות הר"ן רבנו אומר, ועכשיו ראוי לקרוא ליצר הרע בשם חדש שנקרא המדמה. לא, מה הכוונה? יש רוח דמיונית. יש רוח דמיונית שנושבת בעולם. והרוח, יש כאלה אומרים שזה לא רוח, זה קרינה. אז אמרתי, טוב, בוא נצא ידי כל השיטות, זה גם רוח וזה גם קרינה. מקרינים לנו היום רוח מדמה. המדמה הוא פועל בשתי בחינות עלינו. אחד, בתאוות, זאת אומרת הוא מעצים ונותן בנו הרבה רצונות של תענוגי העולם הזה, זה דבר אחד. ודבר יותר קשה מזה, הוא מקשר אותנו ומחבר אותנו רגשית עם מציאות של העולם הזה. אומר, ורבנו קורא לשתי ההתחברויות האלה, אין התאוות ואין הרגשות של העולם הזה, רבנו אומר זה הכל מדמה, זה הכל דמיונות. בבחינה של התאוות, כשאדם מקבל קצת דעת, אז אדם יכול להבין שהתאוות זה דבר רק הורס. אין לכם, יש לנו מלחמה, לא שאין לנו מלחמה, אבל האדם, יותר קל לאדם להבין שהתאוות, גם הניסיון שלנו קצת מראה לנו, שנופלים לתאוות, נו, מה קורה מזה? אחר כך זה רק משברים עוברים, קורים מהדברים האלה. זה אנחנו יכולים לראות ולהבין את זה. אבל יש בחינה יותר גבוהה בכוח המדמה, יותר רוחנית גם בכוח המדמה, שזה להעצים את הרגשות שלנו בהתחברות שלנו פה עם העולם הזה. וזה מאוד מאוד קשה לברר. וכמו שאמרנו כמה פעמים, הזכרנו שבכוח המדמה הוא נושב לנו לתוך הלב, או מקריא לנו, תלוי זה איפה הוא נמצא. אם הוא קרוב זה רוח, אם זה רחוק זה קרינה. זה בדרך כלל תוקף אותנו גם עם זה וגם עם זה. והוא מיושב לנו, מאיר, מעצים בתוך הלב שלנו רגשות שליליים. אז הרגשות השליליים זה באמת, באמת בשורש שלהם זה שקר. כי זה נראה לנו שזה שלילי, מי אוהב אתה יודע שזה שלילי. אבל ביום יום זה מאוד קשה לברר את זה. ויש שלוש אבות נזיקין, זה נקרא, שלוש אבות, זה גמרא במשנה בבבא קמא, שלוש אבות נזיקין בעולם הרגש. זה פחדים וחרדות, כעסים והקפדות, ועצבות ודיכאונות. ואנחנו רואים, הוא מצייר לנו ציור, זה יכול להיות עם החברים, זה יכול להיות במשפחה, זה יכול להיות בין אדם עם בני ביתו, בחברה, לפעמים זה גם לא צריך את זה, גם האדם עם עצמו לא מסתדר. ואז הרוח המדמה מעצימה בתוכנו, שיש פה בעצם את החורבן של העולם. תשמע, זה מצב, זה בדרך כלל איך הוא עובד, איך שיטת המדמה. קודם כל הוא מראה לנו חורבן העולם. דבר ראשון, מה שקרה לנו עכשיו, אדם הפסיד לדוגמה את הפרנסה, רב עם אשתו, רב עם הילדים שלו, רב עם הבעל הבית שלו, לא משנה. קרה איזה מציאות לא נעימה, באמת צריכה תיקון, קרה מצב, צריך תיקון. אבל מה עושה הכוח המדמה? הוא מאיר, הוא נושב לנו רוחות כאלה בתוך הלב, שזהו, סוף העולם. זה יש לו שלבים, זה הכל מדרגות. קודם כל הוא אומר, אתה רואה, המציאות הזאת זה סוף העולם. תחליט אתה, אם אתה רוצה להתאבד, תפחד מתאבדות, אל תתאבד, אבל תדע לך, מדוכא אתה חייב להיות. ויש מצבים שאומר לו, אתה חייב לחוס ולהקפיד על הבן אדם, או
או לפחד, תלוי, עכשיו זה אחד משלוש אבות נזיקים של המדמה כבר מתחילים לשאוב בתוך לב האדם. אבל זה רק שלב ראשון. שלב ראשון הוא אומר לו, אתה רואה, המצב הזה זה חורבן העולם. מה זה שלב ב'? שלב ב' זה אתה השם גם בזה. זה למעשה, אפשר להגיד, יש באגרוף, ככה מישהו סיפר לי, יש כזה דבר שנקרא נוקאוט. זה גמרו, לא, גמרו אותו. זה ברגע שאדם מתחיל להאשים את עצמו, בדרך כלל זה כבר הנוקאוט. עם המצב עוד אפשר להתמודד, מצב לא נעים, אבל אפשר להתמודד. ברגע שאדם רק מרגיש שהוא אשם בזה, שם בעצם הוא מאבד את כל הכוחות הנפש שלו בדבר הזה. ויש ממש סרט עם ראיות, עם מוכחות, א', ב', ג', ד', אתה אשם בכל זה. כל מה שקרה פה, אתה אשם. עכשיו, צריך לדעת, הרבה פעמים שקורים מצבים לא נעימים, באמת זה דורש התבוננות, לראות מה אנחנו צריכים לתקן, מה אנחנו יכולים לעשות כדי לתקן. לא, אנחנו לא אומרים שצריך לשבת רגל על רגל בכל מצב בעייתי, לא, תתמודד. אבל תתמודד בשתי יסודות. א', זה לא סוף העולם, ואנחנו אומרים בתפילת שחרית, המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. כל יום יש נאמר, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. כל יום זה נאמר. זה כתוב בחז"ל, לא תקנו לנו תפילות שווא. זה בתפילות המסודרות. אז כל יום הקדוש ברוך הוא מחדש ומתקן את העולם. זה דבר אחד. דבר נוסף, יכול להיות שאני טעיתי. קודם כל, ברוך השם, בדרך כלל, ברוב המקרים, אם לא בכל, ברוב המקרים, גם אם טעינו, אז אנחנו לא כל כך אשמים בזה. נתקן, זה לא שאנחנו לא נתקן, לא שאנחנו לא, אם צריך לחזור בתשובה, נחזור בתשובה ונתחרט. אבל להתחרט ולחזור בתשובה זה לא האשמה עצמית. האשמה עצמית זה התשובה של הסמך מם. הסמך מם רוצה שאנחנו נחזור בתשובה עם האשמות העצמיות. למה? כי בעצם המהלך הכי קרוב מיד לאדם להגיע לדיכאון, וזה קפיצה. מה כבר הקפיצה? בדרך כלל עד שאדם מגיע לייאוש ודיכאון, זה שלבים. יש לו בהתחלה כבדות, כבדות הוא הלב, אחר כך הוא מגיע לעצבות, אחר כך הוא מגיע לעצבות עמוקה, אחר כך זה דיכאון, ואחר כך זה ייאוש. זה דרגות, זה מתחלק הרבה דרגות. היתרון של הסמך מהם, ברגע שהוא מכניס לאדם רגשות אשמה, הוא ישר קופץ את כל המדרגות, זה ישר כבר לייאוש. לייאוש ודיכאונות, מאבדים את כל הכוח. לא, הוא אומר, הוא מסביר לנו בטוב טעם ודעת, איך החרבנו והרסנו את כל העולם. יש לו כאלה תורות עמוקות בזה, וכאלה פלפולים, שאתה אומר, אני לא יכול לעשות שום דבר נגד זה. מה אני יכול לעשות? הוא צודק. אנחנו מודים לו הרבה פעמים, מודה באשמה בדבר הזה. והוא שמח. הוא אומר, בדרך כלל הוא לא מוותר, זה עד רבה, רק לקבור את הבן אדם, בתוך חושך, בתוך עננים של חושך ודיכאון. הבן אומר פה, אי אפשר להתחיל בעצם את הדרך ברוחניות בלי הכלי הזה. מה זה הכלי הזה? להפוך את הנפש הבהמית, את הבהמה, לניגונים. צריך להסביר מה הכוונה, בעומק הדבר, מה הבן הוא מתכוון. צריך לדעת, מאיפה היצר הרע יש לו את הכוח לדבר איתנו, להעיר בנו, להראות לנו כאלה סרטים וכאלה הקרנות, הוא מקרין עלינו. זה לא סתם המדע התפתח וגילה את הקרינה הרדיו-אקטיבית, הקרינה האלקטרומגנטית. זה לא סתם הוא גילה את זה. להגיד לנו ברוחניות, מעכשיו יש עוצמות של היצר הרע שמקרין לך לתוך הלב. אז רבנו אומר, מאיפה לאדם יהיה, מאיפה יש ליצר הרע את הכוח ואת הרשות להקריא לנו את הדברים האלה. אומר דבר נורא מאוד. זה כפי הנפש הבהמית של האדם. ככל שמתעצמת הנפש הבהמית של האדם, ככה הוא בעצם יכול יותר להקריא לנו את כל הבחינות האלה. ואז האדם, לא יודעים, זה גם זה הטעיה. האדם נכנס לדיכאון, אז הוא מחפש עוד איזה בחינה בנפש הבהמית. פעם בעוונותיי, אני מזכיר את העוונותיי, שמעתי איזו שיחה של איזה פסיכיאטר. אז הוא אומר, אם אדם מדוכא, שילך לפגום. הוא הציע שם שיטות נגד הדיכאון. באותו זמן כבר קצת טיפה אמת ידעתי, אמרתי, איזה תורה של הסמך מם זה. מה שהביא אותו לדיכאון זה הפגמים. מה אומר לו? כנס עוד יותר עמוק. זאת אומרת, קוברים אותו לגמרי, את הבן אדם. כל כך יש חוסר דעת, כזה חוסר דעת יש בדבר הזה. נהפוך הוא, כל התאוות, עוצמת התאוות, זה רק בעצם פותח את החלון ואומר ליצר, תקרין עוד ועוד.
צריך לדעת בזה, הרי למי אין תאוות? אנחנו כולנו מלאים תאוות ומידות ושיגונות, זה בפרט עכשיו. אז זה, הנקודה היא, אם אדם נלחם, אז הוא כן נקרא מנצח. כל הנקודה היא שהתרבות המערבית אומרת לך, היא אומרת, עניין העבירה עכשיו נעשה בעירת שמיים. יש עירת שמיים בעבירות. ומחנכים, בתרבות המערבית מחנכים אותך, שאם יהיה לך בחיים הזדמנות להגיע לאיזושהי תאווה, ואתה לא תעשה את זה, אתה תיתן את הדין על זה. לכן רודפים היום אחרי תאוות בעירת שמיים. אתה רואה, זה מסירות נפש, הם מפחדים מהיום הדין. אולי איזה תאווה אני לא אצליח זה. אולי אני יכול, הייתי יכול להשיג איזה תאווה ולא מסרתי את הנפש מספיק. יעניש אותי, אני אלך לגיהנום על זה, שלא השגתי את זה. היום החינוך, זה משדרים לנו את זה יומם ולילה, שכל החינוך זה, כל המרבה בתאוות, הרי זה משובח. הגן עדן, לא יותר זה. זה מאיפה זה בא? כתוב, בקהלת כתוב, את העולם נתן בליבם. מה זה את העולם? כל מה שקורה בעולם זה נמצא בתוך הלב של האדם היהודי. הרעיון הזה, זה בא מהאסלאם. האסלאם, מה הם רואים את הגן עדן? זה, הגן עדן של המוסלמים זה בית בושת של האדם היהודי. הם כל כך טיפשים, שהם לקחו בעצם את הדבר שאנחנו נלחמים כל החיים, שאנחנו רואים את זה בתור גיהנם, אומר לך, זה גן עדן. זה התרבות המערבית. זה השידורים של התרבות המערבית, זה תדע לך, אתה מכין את עצמך לגן עדן של המוסלמים. הבן אדם לא יודע, זה הכל גיהנום. באמת, זה בעיה מאוד גדולה. הבעיה הגדולה היא שאדם לא יודע שצריך להילחם בזה. כי באמת יהודי יכול להילחם בכל. לאדם, לנשמה יהודית יש כוח להילחם בכל. אבל הוא צריך לדעת שצריך להילחם בזה. עכשיו, מה קורה כשלא יודע, וכל כל השידורים זה רק כל המרבה בתאוות הרי זה משובח? מה בעצם נעשה? כתוב בספרים הקדושים, זה כמו שאדם מוריד את כל ההגנות שלו. ואז מתחילים לזה, מתחילים להקרין עליו חרדות, פחדים, דיכאונות. היום, לפני כמה שנים, מישהו שאל אותי, היה לו כסף להשקיע. אמר לי, במה אני אשקיע? אמרתי לו, בתרופות הרגעה. זה דבר שהולך להיות הכי חזק עכשיו. אמרתי לו, זה לא משנה איזה, כימי, הומופתי, טבעי, עשבים, לא משנה, אמרתי לו, מה, איך שלא יהיה, הרגעה, הדור הזה הולך להצטרך את הדבר הזה יותר מכל הדברים. עכשיו, כל זה באמת למה? צריך לדעת, המצוקה הרגשית זה חידוש של הדור שלנו, זה לא היה בזה, בדור הקודם זה לא היה הדבר הזה. אז זה בגלל שנפתח כל כך כל כוחות היצרה והתאוות והשיגונות של העולם הזה, לצערנו הרב, אנשים מסכנים, הם לא יודעים, אתה מתחבר עם תאווה, מתחבר עם איזה שיגעון, אתה מתחבר בעצם עם עולם שיגעוני, אתה הולך להיות, הולכים לשגע אותך. המסכנים שלא יודעים את זה, זה הקושי. זה לא שלנו אין תאוות, לכל אדם יש בדור שלנו מלחמה עם מידות, עם תאוות. אבל ברגע שאדם נלחם, שמעתי לפני שנים מהרב בלן שלי, אתה שמע, שברגע שאדם נלחם הוא נקרא מנצח. הקדוש ברוך הוא רוצה את המלחמה. מה יהיה אם נצליח או לא נצליח? זה כבר בידי הקדוש ברוך הוא. אדם לא יכול להחליט שהוא מנצח. אם הקדוש ברוך הוא לא מסייע לו, אי אפשר. אבל מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? את עצם המלחמה. גם אם נכשלת, תקום על הרגליים, תצעק לשם, להתחדש. אז הדבר הראשון שהצדיק, אז האדם היער זה הצדיק, הוא נותן למי שהתקרב אליו את הכלי, להפוך את כל הצעקות והמצוקות של הנפש הבהמית לניגונים נפלאים. מה זה אומר? קודם כל, לדעת לקבל את הדברים בצורה נכונה. לדעת איך להתמודד נכון, גם עם התאוות, גם עם הבעיות הרגשיות שלנו, ולכן הוא נקרא רופא הנפשות, כי הוא מתחיל לרפות אותנו. הכלים שהצדיק נותן לנו מתחילים לרפות אותנו. לכן אנחנו רואים, ברוך השם, רואים אדם שמתחבר עם הצדיק, שנוסע לאומן, השנה כבר זה לא, אבל מה שהיה כל השנים, שנסעו לאומן ראו שמקבלים הערה כזאת, שאנחנו לא יצאנו מהמלחמה. לפעמים נהפוך הוא, אדם נסע לאומן, אחר כך הוא שואל, מה קרה? רק הכניס אותי עוד יותר עמוק בזה. אמרתי, בסדר, כנראה שהיית אצל הצדיק, הוא הרמטכ"ל, הוא ראה שאתה שייך לסרט מטכ"ל, אז הכניס אותך למלחמות עוצמתיות בדבר הזה.
אבל אנחנו רואים אצל הצדיק זה הכל אחרת. למה? כי גם שמתגבר העניין של של היצר הרע על האדם ויש מלחמות, הוא נותן לנו כלים איך להתמודד עם זה, ומלא ברגע שיש לנו את הכלים, אנחנו הופכים את היללות, את הצבויות, את הדיכאונות, אנחנו הופכים אותם לניגונים. אפילו שאדם עוד לא הגיע לתיקון שלו, לפני שאדם הגיע לתיקון שלו, כבר ההסתכלות שלו על כל המעברים, על כל המצבים שהוא עובר, זה כבר הסתכלות אחרת לגמרי. אנחנו רואים, הרבה פעמים, רואים שאחד שקצת קשור ומחובר עם רבנו, עם הדעת של רבנו, לפעמים הוא עובר למעשה שהיה לפני כמה שנים, וידיד שלי בא ואמר לי, יש לי שאלה, יש לי איזה קושייה לשאול אותך. אמרתי לו, מה? הוא אומר, תשמע, עברו עליי שלושה ימים, זה שמו עליי זה, בעולם הרגשי שלי שמו עליי מטענים. שלושה ימים, לא, לא, הייתי מושבת, לא יכול לדבר עם אף אחד. אחרי שלושה ימים זה קצת התמתן, אמר, הלכתי ברחוב, זה היה בקרית ספר, אומר, הלכתי ברחוב בקרית ספר, רק חיפשתי מישהו שאני אספר לו קצת, דאגה בלבי שסכן, רציתי לעשות את זה שיחת חברים עם מישהו. פתאום אני רואה איזה ידיד שלי מרחוק, שהתקרבתי, ואני כל רואה, רק מחכה לספר לו מה עבר עליי. אומר, אבל איך שראיתי אותו מקרוב, ראיתי שמה שעובר עליו זה הרבה יותר ממני. הוא כבר, לא, כבר לא היה מי לדבר, הייתי כבר עלי, צריך לשמוע על, לא. התחיל לספר לי, הוא מספר מה שעובר עליו, אומר, ופתאום הוא אומר, אני מקבל כאלה דיבורים, אומר, אם הייתי יודע שאני הולך לדבר את הדיבורים האלה, הייתי מקליט את עצמי. אומר, אז השאלה שהוא שאל אותי, איך יכול להיות שאחרי שלושה ימים כאלה, יכולתי לדבר איתו כאלה דיבורים? הוא אומר, כזה התחזקות, כזה אמונה. הוא אומר, אנחנו שנינו התחלנו לזה, קיבלנו כנפיים, התחלנו להתרומם באוויר. אז הוא שאל אותי את השאלה הזאת, הוא אומר, איך זה יכול להיות? אני חיפשתי איזה ישוע לדבר עם מישהו, רק ספר לו מה עובר עליי, פתאום אני מוצא את עצמי מחזק מישהו בכאלה דיבורים. אמרתי לו, זה נקרא הכלי של להפוך את לשים את זה על בהמה, זה על הנפש הבהמית שלנו, על המדמה, על הדיכאונות, על כל מה שעובר עלינו בעולם הרגשי, ופתאום זה הופך להיות דיבורים, זה הופך להיות כזה התחזקות, כזה אור, כזה דעת יורדת, ובאמת אנחנו, ברוך השם, אנחנו רואים את זה. זה כשאדם מתקרב לרבנו, זה פלא. זה רואים שלמעשה כמעט כל חסיד ברסלב, עוד מעט זה כבר יהיה רשמי, הממשלה תכיר בזה. היית באומן פעם אחת, אז אתה כבר איזה אח מסייע במחלקה סגורה. פעמיים אתה כבר רופא, שלוש פעמים אתה כבר פרופסור, אתה ראש מחלקה כבר, אתה אחראי על נשמות. מסכנים, הם לא יודעים, ופתאום בא להם איזה ברסלבר ומחייך כולו ויודע איך להפוך את הכל, את כל הנפש הבאמת לניגונים. לכן צריך לחכות לעבודה קשה. ככל שמתקרב זמן הגאולה, זה הולך ומתעצם. זה באמת רחמנות גדולה. אז זה הכלי שהוא נותן. זה הכלי שהצדיק נותן לאדם להפוך את המדמה, את החשכות של המדמה, להפוך את זה לניגונים, נהפוך הוא, לשמחה, להתחזקות וכן הלאה. נקודה נוספת בזה, ראיתי זה כתוב, זה דבר נפלא מאוד. כתוב שיש בעשרה מאמרות נברא העולם, אז חז"ל, סתם, אנחנו קראנו את המשנה הזאת, מישהו פעם חשב ללכת לספור כמה פעמים כתוב ויאמר, כי המאמרות זה כוונה ויאמר אלוקים יהי אור ויהי אור, ויאמר אלוקים יהי רקיע בתוך המים ויהי רקיע, זה הכוונה מאמרות. עכשיו כשכתוב במשנה בעשרה מאמרות, מה אנחנו עשינו בדרך כלל שקראנו את המשנה הזאת? האמנו לה. מה, ישקרו אותנו? אז אנחנו מאמינים. אבל חז"ל ספרו, כתוב 9 פעמים ביומר, לא כתוב 10 פעמים. אז המשנה מקשה, אבל לא כתוב 9 פעמים. אז התירוץ הוא בראשית מאמר סתום. זאת אומרת, מה שכתוב במילה בראשית, זה כולל את כל המאמרות. זה גם מאמר, אבל זה מאמר יותר גבוה מכל המאמרות וכולל את כל המאמרות. זה הפשט של הדברים. מובא בספרים הקדושים דבר מאוד עמוק בדבר הזה. בראשית מאמר סתום זה למעשה התוכנית, המוח, החוכמה, האסטרטגיה של כל הבריאה. מה הכוונה של כל הבריאה? הכוונה של כל הבריאה בכלל ובפרט ובפרטי פרטות. זאת אומרת, כל מה שכתוב, כל מה שעובר על כל אדם בהצלחה שלו ובכישלון שלו, בשמחה שלו ובעצבות שלו, בעלייה, כל פרט, כל דקה, כל שנייה, כל מה שעובר על האדם, זה כבר כתוב וחקוק בבראשית מאמר סתום. וככה זה מובא בספרים הקדושים. מיד שואלים, אז רגע, אז איפה הבחירה? הבחירה היא איך אני מקבל את הדברים האלה. זה הבחירה.
זאת אומרת, אם אני כועס על השם, אם אני מורד בו, אני מתעצבן, אני מרביץ לאנשים, או כי אני לא יכול להריב איתו ישירות, אז אני תופס תמיד איזה בן אדם שמעצבן אותי, אני, את הכעסים על הקדוש ברוך אני מוציא עליו. כל זה באמת בראשית מאמר סתום. אז מובא שהצדיקים האמיתיים יודעים את זה, ואז הם מלמדים אותנו יסוד מאוד גדול, שזה נקרא סוד הידיעה. מה זה סוד הידיעה? כל מה שקרה עד עכשיו, זה בדיוק מה שהקדוש ברוך הוא רצה. זה התוכנית האלוקית. רגע, אבל הייתי במקומות לא טובים, אז הקדוש ברוך הוא רצה שתהיה במקומות לא טובים. אבל זה כבר לא העניין שלך. אז מה העניין שלי? מי כאן ואילך? זה יסוד גדול. זה גם כתוב בלכותי הלכות. ראיתי שבספרים הקדושים כתוב שבעצם המציאות העולם זה לגלות את מה שנאמר בבראשית מאמר סתום. רק אנחנו צריכים לקבל את זה בכיוון טוב. הכוונה בעין טובה, שאף על פי שהיו לי דברים לא נעימים בחיים, ואף על פי שירדתי, אף על פי שנראה לי שקלקלתי את הקלקולים הכי גדולים, זה בדיוק מה שהשם רצה. ומה זה אומר? זהו, לא אכפת לך מה שהיה, תתחיל מפה ומיד תתחיל מכאן. הצדיקים מגלים את הבראשית מאמר סתום לאדם, שלא ייקח ללב את מה שהיה, וכל רגע, וגם עכשיו לא הצלחת, אז תתחיל ברגע זה. כי כל תמיד זה כלל, זה סוד גדול מאוד בבריאה. זה כתוב בלכותי הלכות, זה כתוב בעוד ספרים. שמה שהיה עד השנייה הזאת, זה בדיוק מה שהשם רצה. זה לא העניין שלך. אז רגע, מה העבודה שלי? מעכשיו להתחיל להתחזק. מה שהיה היה, העיקר להתחיל מההתחלה. באמת זה תורה מאוד גבוהה של מה שהיה היה, העיקר להתחיל מההתחלה. כשהצדיק מגלה לנו את זה, הוא נותן לנו כוח מאוד מאוד גדול לא ליפול מכל מה שעבר עלינו. כי אם, מי שקצת יודע היום בעולם של הטיפול הרגשי שעוזרים לאנשים בנפש, אחד הדברים זה לגלות לאדם איך כל מיני מאורעות שקרו לו בעבר, הוא עצוב מהם, הוא מדוכא מהם, הוא עצבני מהם, לא משהו, כל אחד מה שקורה לו. אבל באמת, אם זוכרים להתחבר עם הנקודה הזאת, אז מה, זה לא קל להתחבר ישירות, זה הצדיק מאיר בנו לאט לאט את זה. מה שהיה היה, בסדר, מה היה? מה שהשם רצה שיהיה. ואם השם רצה שזה יהיה ככה, ודאי שיש בזה טובה גדולה מאוד, גם שאני לא מבין את זה. גם אני לא מבין את הנקודה הזאת. למה זה היה צריך להיות? אבל אנחנו לא אמורים להבין את הכל. זה לא מחשבותיי מחשבותיכם. רק שתתחבר עם ההבנה, עם הדעת, שוודאי שיש בזה טובה מאוד גדולה, וזה נקרא בראשית מאמר סתום, ומכאן ואילך, תתחיל בשמחה, הכל בסדר. זה, הצדיק מוחק לך, מוחק את הדברים שאתה רוצה שהוא ימחוק, את הדברים הטובים הוא לא מוחק לך, את הדברים הלא טובים הוא מוחק לך, דף חלק, תתחיל עכשיו מיד מההתחלה. זה סוד בהנהגה, סוד בהנהגה שהתגלה לדורות שלנו, הבחינה הזאת. רבי נתן כותב את זה בלכותי הלכות. זה דרך שהקדוש ברוך הוא גילה לצדיקים של הדורות האחרונים שידעו לטפל בנו. כי אם אנחנו צריכים על כל דבר שעשינו בעבר, או על כל בעיה שקרה לנו בעבר, להתחיל לטפל בה, אז זאת אומרת, התחייבנו כבר, אדם ממוצע בדור שלנו, כבר עוד 10 גלגולים לבוא. כי ב-120 שנה לא נספיק לעבור על הכל. זה לא לתקן את מה שקלקלנו, ולא לרפות את מה שהחיבו לנו, וצריך לעבור פה עוד כמה וכמה גלגולים. לכן, מה, הצדיק אומר, הגעת אליי. זהו, יש עכשיו סוד, בראשית מאמר סתום, מה שהיה עד הרגע הזה, הכל לטובה, כך זה היה צריך להיות בדיוק, תתחיל מההתחלה. אז אומר, רבי נתן אומר, זה דבר נפלא. זה מעצמו נותן כוח עצום לאדם להיות באמת בתוך עבודה ובחירה. כי הצדיק אומר לו, תוריד את כל המסעות שיש לך בנפש ובלב מהעבר, בין אם אתה קלקלת, בין אם הכאיבו לך והיו איתך לא בסדר, זה מה שהשם רצה, זה לא העניין שלך עכשיו, הכל בסדר? עכשיו ברגע זה תתחיל. זה גילוי נורא מאוד הדבר הזה. וכל רגע, כל הזמן מתחדשים בהתחדשות הזאת. אז זה אחד הבחינות של הכלי שהופך את הנפש הבהמית לניגונים, זה שאדם מסיר מעצמו את המטענים של העבר. כולל גם דברים לא טובים. ואם יש דברים שצריך להתחרט עליהם, כשתוכל, משמיים יאירו לך את זה. כי יש דברים שבאמת צריך להתעמק בתשובה, ולראות איך להתחרט או איך לבקש מהקדוש ברוך הוא סליחה. אבל מתי זה נכון לעשות את זה? רק שאתה יכול לעשות את זה בשמחה. אם אתה יכול לעשות את זה בשמחה, מתוך כוח הנפש, תתעמק. אבל אם לא, אל תיכנס לזה. אז זאת אומרת שאתה לא, זה לא עבודה שלך עכשיו בכלל. ואם הקדוש ברוך הוא יוצא, הוא יביא אותך למקום הזה. אתה כרגע צריך לזרוק את הכל.
זה אחד הרפואות הכי גדולות היום בדור שלנו, זה הנקודה הזאת, להפוך את זה, להפוך את כל המציאות שלנו לשמחה ולניגון. כי השורש של הניגון זה השורש של הניגון זה השמחה. השמחה והניגון זה ביחד. ויש יללה שזה העצבות. השורש העמוק של השמחה ושל הניגון זה שיהודי יודע, הקדוש ברוך הוא לא עזב אותי. אני יחד עם הקדוש ברוך הוא. ברגע שאדם יודע את זה, גם אם הוא במצב לא נעים, גם אם הוא מצב ירוד, אפילו נניח שעכשיו, אפילו במקום לא טוב, אולי בעבירות, אולי בתאוות, אולי בשיגונות, אולי באיסורים, אבל אם יהודי יודע שהקדוש ברוך הוא נמצא איתו, יש לו את הכוח להתמודד עם הכל ואת הכל להפוך לטובה. והשורש של העצבות זה שזה המדמה של העץ הרע, זהו, הקדוש ברוך הוא לא רוצה אותך. הקדוש ברוך הוא כבר התייאש ממך, הוא לא אוהב אותך, זה שורש כל העצבות. זה להפוך את היללות לניגונים. זה מה שרבנו אומר, זה הכלי הזה. הכל זה בעצם הכוח של הצדיק. הסודות של התורה מגלים לנו שמה שנראה בפשט, אפילו בפשט של התורה, כמקום לא טוב, זה בעצם זה אור גדול. סיפרנו לסיפור שאנחנו סיפרנו אותו כמה פעמים, אבל יש בזה נקודת התחזקות מאוד גדולה. ידיד שלי, זה היה לפני 4 שנים, הגיע אליו איזה חבר שלו, הוא היה גר בארצות הברית, הגיע חבר שלו ממיאמי, והחבר הזה אפילו, הוא יהודי, והוא לא יודע אפילו עברית. ובפרט, יש לו אנטי נגד התורה ונגד האמונה, משהו מאוד חזק. הוא אמר, שהייתי איתו בקשר, אם הייתי מבקש ממנו הלוואה, או אני צריך כסף, הוא היה נותן לי. אם הייתי מזכיר את המילה צדקה, הוא אומר, הוא היה יכול להרביץ לי. למה? כי זה קשור לתורה, זה קשור לאיזה מצווה, התנגדות מאוד גדולה. היהודי הזה, לא רק זה, הוא גם מנהל מועדון לילה במיאמי ביץ' ואידך זיל גמור. אפשר כבר להבין כבר את כל המציאות שלו. הסיפור לידיד שלי, שהוא בא לבקר אותו. אחרי שנים שהם לא היו ביחד, הוא בא לבקר אותו. לא משנה מה שהיה, הוא בא ושאל אותי, מה אני אדבר עם היהודי הזה? מה אני אדבר עם החבר שלי? לא נעים לי לזרוק אותו מהבית, אבל החבר שלי הוא כולו אש, הוא זה נקרא היפר-אקטיבי. אם הוא לא לוקח כמה כדורי הרגעה, זה יכול להרביץ לאנשים, זה באמת קרה. אז אמר, מה, אני זורק אותו, ברבע שעה, אני אדבר איתו מה שלומך, ואיך אתה מרגיש כלפי זה שטראמפ נהיה נשיא ארצות הברית, אז זה היה אקטואלי, הדבר הזה. רבע, כמה אני יכול לדבר איתו על זה? אז הוא אמר לי, תגיד, הוא בא לשאול אותי, מה אני אדבר איתו? אמרתי לו, אני אגיד לך את האמת, אני לא יודע מה שתדבר איתו. אבל אתה יודע, אבל הקדוש ברוך הוא יודע מה שאתה צריך לדבר איתו. תבקש ממנו, מהקדוש ברוך הוא. למחרת הוא סיפר לי, ואנחנו ממש, אני והידיד שלי, פשוט למדנו את מה שהיה באותו לילה, כמו שלומדים גמרא עם רש"י. דייקנו כל מילה מה היה שווה. והוא סיפר לי, הוא יושב, ואחרי 10 דקות קיבלתי את העצבים שלי, באמת רציתי לזרוק אותו, אבל הוא אומר ככה, הוא אומר, הפניתי את הראש לקיר ואמרתי בלב, אמרתי לו, אבא שבשמיים, לא נעים לי, אני לא רוצה לזרוק יהודי, הוא נשמה יהודית, מסכן, אבל אני לא יודע מה לדבר איתו. תעביר לי אתה את הדיבורים שאתה יודע שצריך לדבר איתו. ככה עושה. הוא אומר, אני מסתובב אליו, ואני אומר לו, הוא אומר, ואני לא יודע מה אני הולך לדבר איתו. הוא אומר, אני מסתובב אליו, אני אומר לו, אתה יודע שהקדוש ברוך הוא אוהב אותך? ככה התחיל את השיחה איתו. מה הוא אומר לו? זה לא יכול להיות. הוא אומר לו, אני אומר לך, אני יותר דתי ממך, אני יודע, הקדוש ברוך הוא אוהב אותך. לא, עכשיו הוא הנציג של הקדוש ברוך הוא, הידיד שלי. אני יודע, אוהב אותך. הוא אומר לו, אתה יודע איך אני חי? איך יכול להיות שאוהב אותי? זה עד כאן. שימו לב מה מונח בעצם, מה מונח פה בעצם. יהודי, הוא לא יודע עברית, בחיים שלו לא התקרב, גדל עם גויים, עם גויות, חי, הוא חי עם גויות כל החיים שלו, הבן אדם הזה. ובעצם מה מונח פה? הוא לא מאמין בקדוש ברוך הוא? מה הוא אמר לו? הוא אמר לו, הקדוש ברוך הוא אוהב אותך, מה הוא אמר לו? הוא לא אמר לו שהוא לא קיים, זה לא יכול להיות. זאת אומרת, אתה מאמין בקדוש ברוך הוא, רק אתה לא מאמין שהקדוש ברוך הוא יכול להיות שהוא אוהב אותך. לאחר מכן, תשימו לב, הוא גם תלמיד, למה לא? זאת, והוא צודק, באמת הוא לא צודק, אבל הטענה שלו, לכאורה אמיתית, הוא אומר, אני חי עם גויות, איך יכול להיות שהוא יאהב אותי? מכאן נפתחה שיחה של 3 שעות,
שהוא הגיע איתו לכל הקבלה, כל הזה, לשלמה המלך, נושא בן בארי, סוד הניצוצות, זאת אומרת, הבירורים של הניצוצות, היהודי הזה ישב והקשיב לו מרותק, 3 שעות. והוא אמר לי, וכל רבע שעה, כל רבע שעה בערך בשיחה, הוא מסובב, הוא שואל אותי שאלות שאני אגיד לו עוד פעם שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו. זה כל מה שהוא רצה לשמוע. עכשיו צריך, היה תורה שלמה להסביר לו את הנקודה הזאת. זה, היהודי הזה, הוא דחה את הנסיעה לארצות הברית, 3 שבועות, ובא אליו עוד 4 פעמים שזה בכלל לא היה מתוכנן. והוא יושב איתו כל פעם, בין 2 עד 3 שעות, שהם לומדים ביחד, עץ חיים, זוהר, זה, שלמה המלך, סוד הירידות, סוד העליות, סוד הבירורים, הוא הסביר לו שיש בירורים, יש בירורים דווקא בקליפות, ודווקא אצל גויות, וכן הלאה. והוא אומר לו, אבל איך זה יכול להיות את הקדוש ברוך הוא? אמרתי לו, הוא אמר לו, והסביר לו את כל היסוד של תינוק שנשבע, תאנוס, אתה הרי לא ידעת שום דבר. כל הבחינות האלה, וישב איתו מעוטק, הוא חזר לארצות הברית, אחרי 3 שבועות, ידיד שלי אמר לי, מה יהיה איתו? אמרתי לו, מה יהיה איתו? זה כבר לא העניין שלך. אתה גנן, זרעת הזרעים, סבא, בא לבית, יצמיע את הזרעים. באמת אחרי 10-11 חודש הוא חזר לארץ, ועשה עלייה וחזר בתשובה. היום הוא גר בירושלים, היהודי הזה. אז שימו לב, מה הנשמה היהודית הזאת רצה לשמוע בעצם? הקדוש ברוך הוא איתה, לא עזב אותה. רק היה לו קושייה, איך יכול להיות שהוא לא יעזוב אותי? מתסד התורות של הסמך מם, אז הקדוש ברוך הוא עזב אותך, ועם ראיות, עם קבלות, ברגע שהסבירו לו שיש פה בעצם תורה עמוקה, הקדוש ברוך הוא לא עזב אותך, באותו רגע, בשנייה אחת הכל מתהפך. היום אנחנו רואים את זה, זה בשנייה אחת הכל מתהפך. אז זה הכל כלול בכלי שהאדם היער, שזה הצדיק, נתן לבן מלך האמיתי להפוך את היללות, את העצבות, את הרוח המדמה של הנפש הבהמית, הכל להפוך את זה לניגונים. באמת זה דעת נפלאה מאוד הדבר הזה, וברוך השם אנחנו ממש רואים בדור שלנו שרבנו אמר כל העולם יהיו ברסלב. אז רבנו לא נתן לנו איזו הוראה לעשות עכשיו איזה נפשות לבלי רבנו, לא צריך לעשות את זה. רבנו ראה שלפני הגאולה יהיה מציאות כזאת שאדם לא יוכל להתקיים אם לא יתקרב לרבנו. פעם זה היו עצות בעבודת השם, היום זה פיקוח נפש. ובורך השם, זה מה שהולך ומתגלה. לא יודעת, אתם תראו, בכל המהדורת החדשות תתחיל בהרי מקשר את עצמי. הם לא יוכלו, לא יהיה להם בכלל חיות ואיפה לדבר מרוב הדיכאונות. לפני קצת יותר משנה הייתי אצל סעדת את אמא שלי לפני שהיא נפטרה, אז לפעמים החדשות היו פתוחות. עכשיו, מה הם אומרים זה לא כל כך משנה. זה באמת, מי שיודע, מספיק פעם בשבוע לשמוע את המהדורות החדשות, אתה כבר יודע, כי הכל חוזר. אבל מילים קצת אחרות, אבל בעצם זה, אם אין איזה משהו מיוחד, זה הכל חוזר. כל השבוע הם מדברים אותו דבר. אבל אני לא הקשבתי למה הם אומרים, אני הקשבתי לאיך שהם אומרים. זה כל מהדורת החדשות, זה בעצם בטון דיבור, בצורת ההצגה, מודיעים לך, זה ה-24 שעות האחרונות של קיום בריאה. הכל עולה, זה שידורים של דיכאון כזה, ועצבי, ומתח. אני חושב שיש להם, ניסיתי לברר את זה, יש להם בערך 4-5 דקות רשות בשבוע לשדר איזה דבר חיובי. וגם, ומיד אחרי זה, הכל זה דיכאון. זה נקרא שידורים ישירים מהיכלות הטומאה. מי שרוצה להיות בדיכאון, או אם אתה שונא מישהו, תשים אותו מול החדשות. זה דבר כל כך חריף. רק הטון דיבור, איך הם מדברים. לא משנה מה הוא מודיע, באיזה גביר הוא מודיע בצורה כזאת, שזה נורא. אז והצדיק נותן את הכלי הזה, נותן את הכלי להפוך את הניגונים. לקראת הסיום אני אספר משהו. בעבר היינו נוסעים קצת לקברות צדיקים בכפרים ערביים. אני זוכר פעם אחת באו הצבא, תפסו אותנו בכפר ערבי שנקרא כיפל חרס, יהושע בן נון שם נמצא. אז טוב, תפסו אותנו, באמת הם לא ידעו בכלל מה לעשות איתנו. הם משוגעים, הם לא רגילים להתעסק עם משוגעים. אבל בינתיים, עד שזה, הם קראו למשטרה לראות מה לעשות איתנו. אז מה אנחנו עשינו בינתיים? היינו שם 20 חבר'ה, התחלנו לרקוד. בחר רבנו, עשינו מעגל, התחלנו לרקוד.
אז אני זוכר, אנחנו היינו כל כך בשמחה ובהתחזקות ובהתעוררות, אז הזמנו את החיילים שיבואו לרקוד איתנו, בסקנים. אז הסתכלתי על הפנים שלהם, הם היו כל כך מדוכאים וכפואים ומפוחדים ומבועלים. אז ראיתי מוחשית דוגמה, מה זה הכלי שהצדיק נותן לנו להפוך את כל הילדות של, הילדות של הנפש הבהמית לניגונים כאלה נפלאים. הם מפוחדים כל כך, וזה, וגם, ומי שלא מפחד הוא מדוכא. זה או שהוא מדוכא או שהוא כועס או שהוא עצוב. או שהוא מפחד, זה אחד מהדברים האלה. למעשה מה שקרה, ברוך השם, זה לא בפעם הזאת, אבל אחרי זה, יום אחד הם גם תפסו אותנו, אז הגיע המפקד האחראי על כל האזור. כי כבר שמעו על כל שיש פה איזו חבורה של משוגעים שיחסים ל... בלילה לכפר, אז הגיע המפקד של כל המרחב, המרחב שם באריאל, יהודי שקוראים לו מקי, מאוד נחמד. אז הוא אמר לנו, תגידו, מה אתם עושים? אתם יודעים, זה סכנת נפשות וזה. אז אחד החבר'ה שלנו, שלו עזוד קדושה, אמר לו, אתה יודע, אני לא מבין אותך, הוא אומר לו, למפקד, אני לא מבין אותך. אתה מפקד כל כך בכיר בצבא, מפקד מרחב, אתה בראש הלוחמים, אתה יודע מי קבעו פה? אמר לו, מי קבעו פה? אמר לו, יהושע בן נון, אתה יודע מי זה יהושע בן נון? התחיל לספר לו שהוא הכובש הראשון של ארץ, וכל הכוח של עם ישראל במלחמות, זה הכל נמשך מיהושע בן נון. אומר, אתה רוצה להיות מפקד טוב בצבא, ואתה לא הולך להתפלל ביהושע בן נון? אמר לו, מה, ככה זה? אבל לא, כן. בשיאת מימוד, מה כי התחיל ללכת לשם? ברוך השם, הוא התחיל לחזור בתשובה, נסע איתנו גם לאומן אחר כך. זה, הם היו נכנסים לכפר, זה כאילו עכשיו כל האיראנים וכולם מחכים שם עליהם, כזה מתחים ופחדים. ואז פתאום הוא התחיל להתפלל, הוא התחיל להגיד תיקון הכללי, אמרנו שיגיד תיקון הכללי, עשר המזמורים של התהילים. אז זה הגיע למצב כזה, זה ממש, הוא כל כך קיבל הערה ושמחה מכניסה ופחדים וזה, הוא כבר נכנס בשמחה. הגיע, בעוונותינו, הגיע מצב שהוא היה מתקשר אלינו בלילה, זה שלא היינו מגיעים, הוא היה מתקשר אלינו בלילה, ואומר, תגיד, אתם לא מתביישים? אתם נותנים לי להיות לבד אצל יהושע בן נון? איפה אתם? אז באמת הוא התקשר גם אליי, והיה זמן של עומס בשיעורים, לא יכולתי. אז הוא אמר לי, זה... אתם ממש צריכים לעשות תשובה על זה. אתם נותנים לנו להתפלל לבד, ואיפה ברסלב אתם? אתם לימדתם אותנו את זה, וזנחתם אותנו פה בדבר הזה. ואז הוא ארגן שיעור שבה. ביום היה ליל שישי, הוא היה מביא מזון, הוא אמר, הכל עליי, תאורה ומזונות, אני אביא שולחנות, אני אביא כיסאות, שיהיה שיעור שבה. זה, הכל זה להפוך את הנפש הבהמית לניגונים. אבל אומר רבנו, כשהוא פגש את האיש על סוס, הוא אמר לו, מה תעשה מזה? כל זה זה רק הצגה, זה קומדיה. ואני אתן לך דבר יותר גדול, שזה להיות מבין דבר מתוך דבר. הבן אומר פה נקודה מאוד עמוקה ומאוד חשובה. נכון שהכלי הזה והדרך הזאת היא מאוד מאוד יסודית, מאוד חשובה, ואי אפשר בכלל להתחיל את הדרך של להתקרב לקדוש ברוך הוא בלי היסודות האלה, בפרט בדור שלנו. בדור שלנו אי אפשר. מיד היצרה הופך את הבן אדם מדוכא. אבל אחרי שאדם מקבל את זה, ואדם מפנים את זה, ואדם מתחיל להפוך את הנפש הבהמית לניגונים, צריך לדעת, לא, זה הקומה הראשונה. לא, זה מה שהרבן אומר, אסור לעצור בשלב הזה. יש עוד עבודות, יש מדרגות, יש עוד בחינות להשיג ולהתעלות, וזה אי אפשר אלא לידי להיות מבין דבר מתוך דבר, שזה למעשה... כל העבודה של לימוד התורה, כל אחד לפי בחינתו, העיון, להבין את הדברים. על ידי זה אדם ממשיך להתעלות. זאת אומרת שנכון שיש את העניין של הניגונים, של השמחה, להפוך את הנפש הבהמית לניגון ושמחה, אבל צריך לדעת, זה הקומה הראשונה. אי אפשר לבנות את הקומה השנייה בלי הקומה הראשונה, זה אמת. אבל לא לעצור בקומה הזאת. מה זאת אומרת? עכשיו את ההתחזקות הנפשית שקיבלת, את השמחה שקיבלת, תדע לך, לאן צריך לקחת את זה? ללימוד. ללימוד התורה, באופן כללי זה בלימוד התורה. וגם בכלל, העבודה של השכל, של המחשבה, של ההתבוננות. כי אחרת אדם יכול להישאר, אז אני רוקד כל היום, אז אני רוקד. ואני פעם שמעתי שיש כאלה שסוברים, שרבנו גילה את השמחה ואת הריקוד ואת הניגון, אז כל היום צריך לרקוד ולנגן. זה דבר גדול, זה לא זה. אנחנו לא אומרים שזה הדבר לא נכון, זה דבר נכון לעשות, אבל השאלה באיזה מידה.
עד כמה אתה צריך לעשות את זה ביום? הרבינו לא כתוב בשום מקום 12 שעות ניגונים וריקודים ביום. צריך לדעת, כי רבינו מגלה פה, שאם אתה נשאר בזה, בעצם עדיין לא פעלת כלום. זה הבסיס, זה הבסיס להתחיל לבנות עכשיו את ההתבוננות, את השכל, את הלימוד התורה, כי אז מקבלים באמת כלים חדשים לגמרי. ככל שאדם יותר מעמיק ולומד ומעיין, אז כך האדם באמת יכול עכשיו יותר להתעלות, לבנות בניינים ולבנות קומות גבוהות יותר ברוחניות ובקדושה. כי אי אפשר בלי התורה. אני רוצה לספר לכם משהו. אני זוכר לפני, אני התקרבתי לברסלב לפני 36 שנה בערך, ואז היה ממש כזה מין, ברסלב זה לא היה כמו שהיום, זה היה מאוד מאוד שונה. אז היה 4 בתי כנסת בכל מדינת ישראל של ברסלב. וזה היה איזה, בדרך כלל התייחסו לברסלב איזה מאושפזים שקיבלו חופשה. זה פחות או יותר היה המושג של ברסלב. וזה. ובאמת בתוך ברסלב עצמו התחיל להתפתח, להיות עם מחשבה והשקפה, ממש לא צריך ללמוד תורה, ללמוד ליקוטי מוהר"ן, לרקוד, לשמוח וכן הלאה. זה ממש התחיל להיכנס, אנשים אפילו התווכחו, אנשים התווכחו, אז זה שהיו ממש ויכוחים, מה אתה משקיע בכלל בלימוד הגמרא? זה ביטול תורה, זה ביטול קדושה, זה טעות גדולה מאוד, זה מה שרבנו אומר פה, שלא להישאר עם הכלי, אלא בסדר, תקבל את הכלי, וכל פעם צריך לחדש אותו, וצריך לעבוד על הנקודה הזאת, אבל תדע, יש עוד קומות, יש עוד בחינות לעבוד אותן. לא לעזוב את זה, באמת להמשיך עם זה, אבל תנצל את השמחה ואת החיות, את מה שאתה מקבל, להכניס את זה לתוך התורה. אז זה ממש התחיל להיות זה, התחיל להיות השקפה כזאת בברסלב, אני זוכר שהיו ממש שיחות, אפילו של חסידי ברסלב מהבית, שהם אמרו שללמוד גמרא זה ביטול של ליקוטי הלכות או ניגונים וריקודים. ממש התחיל להתפשט. ואז אני זוכר בערך לפני 25-30 שנה, הרב שלי, הרב בלנד שלי, הוא ממש נכנס למלחמה מאוד חריפה לנקודה הזאת. הוא ממש צעק בשיחות, הוא אמר, זה טעות ובלי גמרא, דיבר מאוד חזק על זה. אני זוכר שלפני 25 שנה הוא הקריא מכתב שהוא קיבל מאחד מחסידי ברסלב, שאמר לו, תדע לך, כי הוא לא זוכר את הלשונות שהוא בדיוק כתב לו, אבל מבחינת כופר בדרך רבנו, הוא קרא לו. ואז אז הרב הביא הרבה ראיות מלכותי מוהר"ן, מתוך דברי רבנו, שזה את הטעות הגדולה. כמעט אפשר להגיד שכל מה שנכנס חזק הלימוד, הלימוד בכלל והלימוד של הגמרא ובעיון, זה כמעט הכל בזכותו, בתוך ברסלב זה בזכותו של הרב. אני זוכר, היו שיחות, אני כבר הייתי כאילו מרגיש, הרב די, בסדר, קיבלתי, זהו. אבל הוא הבין שיש פה מלחמה של הדור, יש פה מלחמה של השקפה של הדור. אז זה מה שרבנו אומר פה, על ידי התורה, כי בהמשך רבנו אומר שעכשיו הוא יוכל להיכנס למדינה. ברגע שהוא קיבל את התורה, שזה להיות מבין דבר מתוך דבר, את העבודה של ההתבוננות, כשהוא קיבל את זה, הוא יכל להיכנס למדינה ולהתחיל לעשות את העבודה הזאת, להחזיר את השם לדבר הקודם. ובאמת, הדרך, הלכה למעשה, זה גם להחזיק את העניין של הניגונים, זאת אומרת, עבודת השמחה, עבודת הלב, ולהפוך, לראות כל פעם איך אנחנו הופכים את הנפש הבהמית לרוח אלוקית, ולהתחזש בזה, אבל בד בבד, תמיד גם העניין של העיון, של הלימוד, ומבחינת שכל המרבה הרי זה משובח.